Copii de noi. חבר'ה, שומעים רגע? אני בהדרכה פה עם איזה ראש אבו נפחה, הוא לא יודע עברית. הוא לא יודע עברית. דוד! תרמזי? דוד! שומע? תראה, אני פה בהדרכה עם איזה אבו נפחה אחד, תראה. הוא לא יודע עברית, הוא יודע רק רוסית. אתה רוצה למות? אתה רוצה למות, דוד? דוד, תשמע מה אני אומר לו, תשמע. אתה מת, דוד, תקשיב טוב, תשמע. אתה מוכן? קבל. תרמזי! Давай, сука! Газуй, брейк, давай! О! אני אעשה לו הדרכה. הוא מארצות הברית. תרמזי! או, דווי! גזוי! או! יאללה, נדבר. בסדר, דווי. קולינג לב. מלצץ. один тринадцать. Я кричал, тормози. Молодец. Это мои друзья, русские все.